שלום ילדים! מה שלומכם? כיף שאתם פה! אני איזי, המורה הווירטואלי של איזי טודלר. טוב שקפצתם לבקר אותי. בסרטון הקודם למדנו על האות א', שהיא האות הראשונה בשפה העברית. למדנו איך היא נשמעת בכל התנועות, וגם למדנו על א' שותקת. היום אנחנו נלמד על האות השנייה באלף בית. אתם יודעים מה היא? נכון, האות בית! היום נכיר את האות בית ואת כל התנועות שלה. אילו מילים אתם מכירים שמתחילות באות בית? בית! בית, נכון! בגד! מעולה, בגד גם מתחיל באות בית. איזה עוד? בישול! בישול, נפלא! איך אני אוהב לבשל? בוט! בוץ, נכון! גם בוץ שדורכים בו בחורף ומלכלך הכל. בול! בול, או וואו! בול זו מילה מצוינת. כל הכבוד ילדים, כל אלו מילים שמתחילות באות בית. בית, בגד, בישול, בוץ ובול. שמתם לב שהצליל הראשון בכל המילים האלה לא נשמע אותו הדבר? בואו נקשיב שוב. בית, בגד, בישול, בוץ, בול. שמעתם את ההבדלים? המילה בית מתחילה ב-בא. המילה בגד מתחילה ב-ב. המילה בישול מתחילה ב-בי. המילה בוץ מתחילה ב-בו. והמילה בול מתחילה ב-בו. הצלילים האלה, בא, בי, בי, בו ובו, הם צלילי התנועות שמתווספות לאותיות, ואז הם יוצרים ביחד הברות. בא היא הברה המשלבת את הייצור של האות בית יחד עם תנועת הפתח או הקמץ, והיא הצליל הפותח של המילה בית. בא-אית. בית! ב היא הברה המשלבת את הייצור של האות בית יחד עם תנועת הצרה או הסגול, והיא הצליל הפותח של המילה בגד. בגד. בגד! בי היא עברה המשלבת את הייצור של האות בית יחד עם תנועת החיריק, והיא הצליל הפותח של המילה בישול. בי שול. בישול! בו היא עברה המשלבת את הייצור של האות בית יחד עם תנועת החולם, והיא הצליל הפותח של המילה בוץ. בוץ. בוץ! ובו היא העברה שמשלבת את הייצור של האות בית יחד עם תנועת השורוק או הקובוץ, והיא הצליל הפותח של המילה בול. בו-ל. בול! ועכשיו נשיר בלי בלבול! בית עם פתח או קמץ! בא! בית עם פתח או קמץ! בא! בית עם צרה או סגול! ב! בית עם צרה או סגול! בי! בית עם חיריק! בי! בית עם חיריק! בי! בית עם חולם! בו! בית עם חולם! בו! בית עם שורוק או קובוץ! בו! בית עם שורוק או קובוץ! בו! ילדים! אתם חושבים שאתם כבר יודעים איך מבטאים את האות בית עם כל התנועות? אז קדימה! עכשיו אתם לבד! בית עם פתח או קמץ! בא! בית עם צרה או סגול! בי! בית עם חיריק! בי! בית עם חולם! בו! בית עם שורוק או קובוץ! בו! מעולה! שרתם את זה פשוט נפלא! עכשיו, בואו נתרגל את מה שלמדנו. באחת מהמילים הבאות, הצליל הפותח של המילה הוא בא. אתם יודעים של איזו מילה? ברז? ברווז? בורג? ביסקוויט? הצלחתם? בא הוא הצליל הפותח של המילה ברווז. בואו ננסה עוד פעם. הצליל הפותח של אחת המילים הבאות הוא בי. אתם נחשו איזו? בוסם? בנאי? ביקטה? בור. המילה שהצליל הפותח שלה הוא בי היא ביקטה. הצלחתם? אני משוכנע שכן. ואם לא, בקשו מאבא ואמא לתת לכם עוד מילים שהצליל הפותח שלהן הוא אמאות בית ונסו עוד פעם.
איזה כיף! עכשיו אנחנו מכירים גם את האות ב', האות השנייה בשפה העברית. בסרטון הבא נלמד על האות ג'. אז כדי שלא תפספסו שום דבר, לחצו על הכפתור האדום מתחת לסרטון שכתוב עליו הרשמה כמנוי או סאבסקרייב באנגלית, ולאחר מכן לחצו על הפעמון שלידו, ובכל פעם שיעלה סרטון חדש, אתם תדעו ראשונים! אז עד הפעם הבאה שנתראה, נסו לחשוב על עוד מילים שמתחילות באות ב' כדי שלא תשכחו! עכשיו, אני ממש צריך ללכת. האות ג' כבר מחכה לי כדי שאלמד לכתוב גם אותה. אז הצטרפו אליי בסרטונים הבאים. להתראות ילדים!